אני נולדתי בעם קרבי, חולה על המדינה וחולם להיות קרבי. זחלתי למקלט בגיל 3 ימים, כיף להיות פה שוב ולפגוש את השכנים. אני נולדתי למלחמה שרק תגיע, אני נולדתי למלחמה שעוד תבוא. צליל של אזעקות אותי מרגיע, אני רוצה פצצת אטום. יהיו לי בכיתה 5 בנות תקומה, עוד 10 על אביב ובארי שנשר שנה. יהיו גם 4 ערים, זה שם לא כל כך טוב, באהבת השם אחד אני כבר לא סובל אותו. אני נולדתי למלחמה שרק הגיעה, אני נולדתי למלחמת העולם 3. אני גדלתי על אסמאעיל הנייה, אני רוצה את לבנון לכבוש. המילה הראשונה שלי זה פוליגון, והולך לישון רק עם עוזי ודובון. תביאו לי במתנה צעצוע של תג מרכבה, ותבטיחו לי שכשאגדל עוד נצטרך צבא.